עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. יוצרי הדור עם גל זהבי ורותם ויינשטור. יאס, תביא קיפ. טוב. חיים שלי בלב. כפרה, כפרה אני אנה. כפרה אני אנה? כן. מה שנקרא, חזרתי. האשטג חזר. על הפעם ועל חמותם. אתה קולט שחזרנו? וואו, לא, האמת שלא, אני נורא כיף פתאום לשבת כאן. אני ממש מתרגשת. קודם כל, מי שצופה בנו רואה שיש לנו אולפן חדש. ומהמם וגדול עם תאורות ומצלמות ועניינים, ונראה לי אני נראית כאילו פלוס, כי עשיתי קודם סלפי ויש פה אחלה תאורה. הכל אוטומטי כזה בהגזמה. כן, כן, כן. ללא מגע יד אדם, ממש AI של אולפן. ממש תודה לעוד יותר. מעריכים את זה מכל הלב. התגעגעת באמת עכשיו, רק אני ואת שומעים. ממש התגעגלתי, ממש, ממש. אני גם עכשיו, כאילו איך ששמעתי את הג'ינגל שלנו, כאילו פתאום איך ששמעתי אותו, אני הרגשתי כאילו פתאום כזה, וואו, זה אמיתי, זה קורה, חזרנו, אנחנו לא היינו פה חודשיים. נכון, זה אומר שלא עשית שיעורי בית ושמעת עוד פרקים בזמן האמת שהיה לך. לא, אני לא יכולה. בהתחלה עוד הייתי שומעת פרקים שלנו, באיזשהו שלב, נראה לי באיזה פרק 20 ככה, הפסקתי. אני כאילו כבר לא יכולה. כי אני ביקורתית. אה, רגע, בכללי את לא יכולה לשמוע את הפרקים? כן, לא יודעת, אני כאילו כבר לא כל כך מקשיבה לנו. לא כי אני חושבת שאנחנו לא טובים חלילה, אנחנו מצוינים. אבל אני לא יכולה לשמוע, כאילו, יש לי מלא כזה ריג'קטים לעצמי. חבר'ה, מי שחושב שצריך להוציא את רותם מהפודקאסט, תגיבו לנו עכשיו בתגובות. מה תאמר? טוב, רגע, אז השאלה הכי מתבקשת. אני התגעגעתי? אתה התגעגעת? כן, התגעגעתי, רותם. תתפלי, יש לי רגשות, אני אדם שיודע להביע אותם. וכן, היום בדרך לפה, אמרתי, בוא נאשכרה, תמיד בדרך לפה אני חושב על הנושא. כבר חשבתי עליו אתמול בערב, כי כתבנו אותו, ואז אני אומר, וואי, איזה כיף לדבר. אני כאילו מרגיש שזה ספרת הפסיכולוג שלי, ואני יכול לספור מה שאני רוצה. חד משמעית. חוץ מגרפסים, זה תמיד הם אוכלים את זה בעריכה. עכשיו גם מרגיש לי שיש לנו מלא catching up to do, כאילו עם המאזינים. נכון. וזהו, אז כאילו היום אנחנו הולכים כזה באמת לדבר מה עבר לנו בחודשיים האחרונים, כי באמת לא הקלטנו חודשיים. עם התקופה הזאת בצל המלחמה, אם זה משהו שדווקא גרם לנו לגלות על עצמנו דברים חדשים, דווקא החזיר אותנו אחורה בצורה מסוימת. אני חושבת שזה לא משהו שרק אני ואתה מתמודדים איתו, זה כולם מתמודדים איתו. התקופה הזאת השפיעה עלינו גם לטובה וגם לרעה. כאילו קשה להגיד הדבר כזה לטובה, אבל בא לי להגיד שאנחנו פשוט היינו במקום הכי הכי נמוך, ומשם אפשר לצמוח. מה זה היינו? אנחנו עדיין. עדיין. עמוק עמוק בתוך זה. אבל הרבה מאוד חישובי מסלול חיוביים, נכון. בעסקים, לאנשים, זה, אני נכון. רואה דברים שמשתנים, זה משמח אותי. זה כמו הקורונה, שהכריחה אותנו... זה הקורונה על אקסטה. כן, היא הכריחה אותנו לזוז. זה משהו קצת אחר, אבל יש משהו במה שאתה אומר. משהו שכן הייתי רוצה להתייחס אליו, זה שקרן האהובה שלנו, שאתם מכירים אותה, כי אנחנו כל הזמן אומרים פה קרן, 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 קרן. אז זאת הפעם האחרונה שהיא פה יושבת איתנו בקונטרול. היא עוזבת לצערנו. אגב, שינויים שצריכים להזיז אותך במקום. מי שלא יודע, קרן היא כאילו ממש האמא הרוחנית של הפוד. אנחנו ממש יצרנו אותו ביחד איתה בשותפות מלאה. כאילו מבחינתי, קרן היא שותפה מלאה לפודקאסט הזה, לילודה שלו. הייתה בלידה, חוותה צירים. אני חושב שיש לנו אפילו מקום לכתוב לך המלצה לעבודה הבאה. כן. מה, נכון? את רוצה שנכתוב לך מכתב המלצה? זה מגל זהבי, הוא היה בטלוויזיה. כן, אני יכול לכתוב, יש לי חתימת סלב, אני כותב... במגב, רוצה, זה ייתן לך איזה משהו. אני אכתוב לך למטה, קרן. בסדר, גמור. סגור, נדבר על זה. ובמקומה, אנחנו מקבלים את שחר. שחר, חברים. היי, שחר. הלו, הוא קוקו מנמקורי מהרצליה. כן, אם אתם רוצים שכזה, נתאר לכם איך הוא נראה, כאילו שילוב של ביסלי גריל. והארי פוטר. יפה, נכון? הארי פוטר, היא לא ראתה מקודם, היא אמרה שהיא לא ראתה הארי פוטר. אבל אני יודעת איך הוא נראה. אוקיי, יפה שעשית גוגל בזמן. קיצור, אז כן, מה שנקרא שחר חדש. שחר חדש, אולפן חדש, אנרגיות חדשות. נכון. נראה לי שגם הבטחה קלה כזה, שיהיו פרקים מאוד מעניינים בהמשך, זה אני מוכן לקחת את זה לעצמי. כן, סבבה, בסדר. גל יודע שאני לא אוהבת לרתום את העגלה, אבל בסדר, אם הוא אומר שיהיה רותם לא אוהבת להתחייב בכללי. אני לא יודעת, אם היא אחרה. אם היא אחרה, אז נקבל דיסלייקים. בסדר, לא קרה כלום. טוב, כמה מספרים שאנחנו רוצים להתחיל איתם. שחשובים שנתחיל איתם. שחשובים לציין.
טוב, אז הנה מלחמת חרבות ברזל. במספרים. אוקיי, אז יש לנו כרגע מעל ל-360 אלף מגויסים. בטורף. וצ'וקי של ילדי, אחד מהם. אם אתה שומע אותנו מאזין אלעד, אנחנו הוא לא שומע, אותה. ממש לא. לא משנה, סליחה. יהיה המספר הבא, תן לנו את זה. כ-126 אלף מפונים, הבתים שלהם מהצפון והדרום כאחד. ואנחנו ממש ממש מאחלים שתמצאו או את הבית החדש שלכם במהרה, או שתחזרו לבית שלכם אם יתאפשר במהרה, ושתרגישו פשוט בבית כמה שיותר מהר. אמן. יש לנו כ-200 אלף מבקשי אבטלה מתחילת הלחימה. שזה הזוי ובדיוני, אבל... כן. נדבר על זה גם בהמשך, אנחנו כתבתי על זה, זה משהו. אוקיי. יצא לנו 10,618 שיגורים לישראל. עד כה, כן. וואו. אז היה 553 מלבנון על ישראל, והכי חשוב רותם. 121 חטופים הוחזרו, ברוך השם, תודה רבה. זה איזשהו אור בקצה המנהרה, אבל אסור לנו לשכוח לשנייה שיש לנו עוד 133 ששם, ואנחנו מאחלים לחזרתם במהרה, ואנחנו לא נפסיק, אנחנו לא נפסיק לציין את זה, הנה עכשיו הבטחה, אנחנו לא נפסיק לציין את המספר, עד שהם יחזרו הביתה. נכון, כי זה, חובתנו. כי זה הכי הכי חשוב שיש. טוב, אז נמשיך בפרק שלנו? כן, אז כשכתבנו, אמרנו כזה, על מה נדבר אחרי כל המלחמה, ובסוף אני גם פתאום נזכה שגם דיברנו כבר בזמן המלחמה, כאילו, עוד היינו... זה לא אחרי כל המלחמה, גל, המלחמה לא נגמרה. נכון, נכון, אתה נכון. אתה מסכם נכון, לי פה את המלחמה, הנשמה צודקת, שלי. את צודקת, גם כתבתי פה פסקה על זה. רשמתי, כשחשבנו איזה פרק נחליט אחרי הפסקה, ישר על הרעיון של חזרה לשגרה במרכאות מכופלות. ואז נדלקה נורת הזרה, הרי לא חזרנו לשום שגרה, זה שאנחנו טיפה מצליחים לישון, ואולי קצת לתפקד, לא אומר ששכחנו שיש לנו חצי מדינה בפוסט טראומה, והחצי שני שנלחמים, ועוד קצת במקלטים. אז אין שגרה. לא. מה כן יש בתקופה הזאת? אני חושבת שיש איזשהו ניסיון לשמור על מורל. שפיות. על שפיות, על לעשות דברים שאיכשהו גורמים לנו לא לחשוב רק על זה. מצד שני, איך אפשר לא לחשוב על זה? זה אשכרה בכל מקום. נכון, זה בכל מקום. אני אישית חווה את זה ממש בתוך הבית שלי. איך זה בבית שלך קורה? איך זה בבית שלי? אני בלי הבן זוג שלי, אני בלי החצי השני שלי כבר 3 חודשים. אז אני חושבת שפעם אחרונה שהקלטנו, הייתי כזה הרבה יותר באפלה מבחינת זה שאלעד בא פעם ראשונה הביתה אחרי חודש, חזר לצבא, לא ידעתי מתי הוא יחזור אליי בחזרה, זה הייתה ככה תקופה, כל החודשיים הראשונים היה מאוד בסימן של זה, שהוא הולך ואני לא יודעת מתי הוא שוב אני אראה אותו. את היית ממש צל, אני זוכר שדיברתי עם קרן, ואמרתי לקרן, את קולטת שרותם לא פה? כן. כאילו היית כאן, אבל ברוכך כזה. כן, זה השפיע עליי ברמות, זה עדיין משפיע עליי. עוד כמה משפחות כאלה יש במדינה שלנו. נכון, זה מטמטם את המוח עכשיו. וגם אני תמיד חושבת על נשים שנשארו עם ילדים. בהיריון ולידות. זה מאוד מאוד לא פשוט. אני חושבת שהבנות בעורף הן לא פחות חזקות מהחיילים בחזית. בכל אופן, אז אלעד עכשיו, בכזה שבועיים האחרונים, התחיל לצאת 11-3. תקשיבו, זה הזיה, אני יוצאת עם חייל סדיר. 11-3? כן. זה מקית במגל. כן, כן. אני לא מאמין לה. כן, כן, זה הזוי. אבל לפחות האור בזה זה שאני יודעת מתי לצפות לו, אני יודעת מתי הוא בא. אבל כן, אין לזה כרגע סוף. אני יודעת שיש כרגע כל מיני כאלה שמשחררים אותם קצת, הרבה בעיקר מהצפון, שיוצאים לאיזה פגרה של איזה חודש, אומרים להם אולי תחזרו, יש כאלה שבאמת כבר משחררים לגמרי, אז הלדי שלי עוד לא שם. מעניין אותי, אבל אם בזמן של עד שהוא מגיע, ב-11 ימים, מה שנקרא משעממים, את כבר מתכננת את הסופה שהוא מגיע? זאת אומרת, את כבר אומרת, טוב, אני אלך למסעדה ביום הזה, נננה, או שיש ספונטנית. אוקיי, קודם כל, פאן פקט, כאילו לא כזה פאן, אבל אלעד לא מסכים לצאת למסעדות. וואלה, למה? הוא לא מרגיש שזה נכון. עכשיו, בתקופה. כן, כן. הוא לא בא לו, ואני כאילו הכי מקבל את ההחלטה שלו, כאילו כן יצאנו פעם ראשונה, בסופה שאחרון שהוא היה יצאנו לה לשוק, אבל גם זה היה כזה בספונטני, בזרימה, כאילו לא היה לנו כוח להכין ארוחת ערב, טוב, אז יאללה, בוא נצא, אבל עכשיו כאילו בוא נלך לחגוג, כאילו הוא לא שם. וואלה. זה פשוט כזה מסעדה שכזה קרובה לבית שלנו. אז אין תכנונים, את ממש לא מתכננת את הסופש? אז זהו, אז מה שבאתי להגיד לגבי זה, זה שכאילו אני מרגישה שאני... לא בא לי להגיד את זה, כי זה לא מדויק נכון, אבל כאילו סוג של חיה מסופש לסופש שהוא בבית. אוי, ככה זה שחיילים. כי כשהוא מגיע הביתה, אני
אני רוצה להיות רק איתו, אני מתנתקת, חברות שלי יודעות, שלא מדברים איתי, לא כותבים לי, וזה בסה, כי אני לא רוצה להיות מנותקת מהעולם, לתקופה של כאילו סופש, זה כבר נמשך כבר 3 חודשים, כאילו כל פעם שהוא מגיע, אני מתנתקת מהעולם, פחות אוהבת את זה, ברור. עכשיו אני גם חזרתי ללמוד, אנחנו תכף נדבר על זה, נכון. אבל אני צריכה, זה כאילו אומר שיש עכשיו 3 ימים, לפעמים 4, שאני לא נוגעת בשום דבר שקשור ללימודים, ואז הוא חוזר לצבא, ואני כאילו, פאק, לא עבדתי על הלימודים מלא זמן, כאילו אני קצת מפגרת מאחור. זה קשוח, זה קשוח העניין הזה, כמובן, הלוואי שהוא יחזור הביתה כמה שיותר, כמה שיותר, אבל זה קשוח. הוא, טוב, אני, אין לי, אחי היה במילואים ממש בתחילת הלחימה, אז כרגע אנחנו שלמים לחלוטין, אבל אני יכול להגיד שאין לי שום שגרה גם ככה. זאת אומרת, כל דבר שניסיתי להיחס בו, היה נורא כזה, את מכירה שאתה תופס אבל לא באמת יכול להרים את עצמך, רק נניח את היד כמו זה של האוטובוס, זה מה שהרגשתי בתקופה הזאת. היו רגעים טובים וכיפים שפתאום הצלחתי עם חברים ליזום איזה משהו, או רציתי להגיד איזה סופה, זה לא באמת עובד. אתה כאילו נוכח, לא נוכח, ועדיין ההתראות קופצות לך בטלפון, ואתה עדיין מושפע מהם, ואתה עדיין אומר, אני לא אסע לצפון היום, נגיד סע למשפחה של מאי, כי אולי יש יותר מסוכן עכשיו בצפון, מלא מלא שיקולים שאתה אומר, בוא נה, לפני זה מי חי אותם בכלל, מי חשב על זה, מה זה כל החישובים האלה לפני זה, נכון, זה לא מתמטיקאי. נכון. טוב, אתה שנייה העלית את זה. נו. אתה חשפת סוף סוף את מאי. אני... חתיכת כאילו, הזיה. אני הייתי... בלי שם. אתם יודעים שכאילו הם ביחד כבר כמעט שנה, הם כבר תשעה חודשים ביחד. זה מלא, ואתה חשפת אותה פעם ראשונה לקבל עם ואינסטגרם לפני איזה שבוע. זה לא הייתה המטרה, אף אחד לא ניסה לעשות פה בילדאפ מטורף, כן, רציתי אני ממש לשמור את זה רגע שלי, כדי ליהנות מזה טיפה יותר, ואז ממש היה פוסט מוכן במוצאי שבת, נכון? של מתכנן לי פוסט עם זוגיות, כאילו לא, זה גנט. לא, אמרתי... איזה בטלם, תכננתי להעלות את זה, ולשחרר כאילו את הדבר הזה לעולם, וזהו, okay. כי שמרתי את זה באמת, וזה עשה לי גם טוב ששמרתי על זה, ופתאום זה היה בשביל אוקטובר, אז לא עלה, ופתאום כזה, מה עכשיו, כולם מנותקים, ואני אעלה תמונה שלי עם הבת זוג שלי, איזה כיף, יש לי חברה והיא מהממת, ממש לא, אז פשוט לא העליתי את זה בכלל, עד שיום אחד פשוט עשיתי את זה, העליתי את זה, ומאי הייתה בחוץ בסלון, ופתאום היה לי, איזה מוזר, מלא אנשים עושים לי פולו, הוא מתחילה כזה, לא להבין מה קורה, תיוגים, לייקים, הטלפון שלה קרס, פתאום כל החברות כזה, וואו, חשף אותך, מי ישמע, באמת הייתי בתוך הארון, זה היה נורא מצריק וכיף, ופתאום גם אני מתרגל שאני מצלם אותה לטובת הסטורי, וזה כיף לי, זה עושה לי שמח, אני אוהב אותה מאוד. ויש לכם גם ילדה חדשה. כן. כן, זה הכי חשוב כרגע. בוא נדבר על לייזי. חברים, אני... אוקיי, אני אעשה לך, אבל למה אני אעשה דיסקליימר עוד פעם? כי אני לא הייתי נותן ששום כלב לא ילקק אותי, לא יתקרב אליי, את יודעת כזה, too much, כל כזה נוגע לא נוגע, מסריח, איך היית פעם אמרת? מסריח. לא מריח, לא מסריח. לא מריח, לא מסריח, סבבה. עכשיו, באמת, כאילו כלב, גם הכלבה שלנו בבית המבוגרת, היא... של ההורים. ליטוף ולשוטף ידיים, כזה. לא ידעתי שיש לכם. כן, יש לנו אחת, כן. אוקיי. הנה בדיוק לייזי נכנסת לפה, לאולפן. שלום! צ'וקי! תקשיבו, אני ממש, אני... יואו, אתם לא מבינים כמה קטנה היא, מי שעוקב אחרי גל ורואה את הסטורים איתה, כמה שהיא נראית, היא פשוט פצפונת. בואי, הנה, היא עושה פיפי. הנה, זה ריח של קקי ופיפי. בא הפרצוף שלכם, חרבנת לכם באולפן. עכשיו אני רוצה שתעשה את זה. היא אמורה לגדול? בטח, היא גודלת. בקיצור, האישו פה הוא... אתה רואה עכשיו כשאני אבא שרוף, אני לא יכול כאילו להתרכז. לא, אני חייבת לספר לכם שגל הגיע לפה עם תיק החתלה, אוקיי? יש פה תיק מבת טטרה כזה, ויש שם מגבונים, יש שם אוכל, יש שם משחל התחת, אני לא יודעת מה יש שם. אבל יש ממש תיק החתלה. את מטנפת. היא כבר קיבלה מחזור וכזה? לא, מה פתאום, היא ילדה, נשמה. אתם מסרבים. היא לא רואה בינתיים שום דבר. אתם מסרבים להכיר אותה? אני לא יודע עדיין, אני עוד לא הגעתי לשלב הזה, אבל את קייטי הכרנו. כן?
אני בא לספר מה צריך, שהיא תקבל לך מחזור על הבית כל יום, כל חודש? לא, זה פעם בשמונה חודשים, אבל זה לא העניין עכשיו. באמת? אני נהייתי אוטודידקט של כלבים, יש לנו מאלף, אני קורא, בודק, לומד, יש לנו שיעורי בית, לי ולמאי, אנחנו צריכים לעבוד איתה, נגיד, אתמול היא הייתה, שמתי אותה על מדרגה, במשך 40 דקות, עד שלא ירדה למטה בכוחות עצמה, היא הייתה בתור על מדרגה. אבל עדיין אתה סיפרת לי, שנפגשתי לפני כמה ימים, אתה סיפרת לי שהיא לא עולה על המיטה, ואתה גם לא תיתן לה יותר, בחיים לעלות על המיטה. אני חושב ש... הייתי ישנה, הייתי מקורבלת. זה חרדות עדיין, עם כמה שאני נוגע לה בפה ומנשק אותה, וזה עדיין קצת מוזר לי, והכל, ממש לא, ממש ממש לא, המיטה זה הדבר הכי נראה לי נקי ופרטי, והוא צריך להישאר ככה. שוב, מי שחי עם כלבים על הבית זה בסדר, אני לא כועס עליו. אבל זה לא אתה. אבל נורא הפתיע אותי שבשבוע וקצת התרחב לי הלב ככה לכלבה, זה מטורף. את זוכרת את זה כשהיא הייתה גורה? שהיה לך כזה, וואו, איזה אהבה. קייטי היא גם ממש הכלבה הראשונה של המשפחה שלי, היינו כזה, לא היינו כל כך כאילו דוג פיפול, והיא כזה הגיעה, היא כזה הייתה פרס ניחומים על הגירושים של ההורים שלי. אבא שהיה כזה, קחו כלב, תשכחו שהתגרשנו. וכן, חד משמעית, נפתח לך חדר בלב שאתה לא יודע שהכרת. מה זה, מטורף. ואני רק כאילו מתארת לעצמי מה קורה שיש לך תינוק. את יודעת מה החרדה הכי גדולה שמנהלת אותי עכשיו? שכל התוכן שלי באינסטגרם יהיה לייזי. כן, תיזהר מזה. ואני אהפוך להיות כאילו... תיזהר, רציתי להעיר לך על זה, תיזהר. היה לי כבר, קיבלתי כבר כמה ריקושטים. כן, כן, חיים, אנשים, תביא להם קצת אוכל. קצת טעימות של נודלס. פתאום כזה, אני עושה להם... קצת מנה חמה. אוכל של כלבים כזה עם פלש במסעדה, מראה להם כזה כל מיני דברים מגעילים, עיסות. איכס. טוב, כאילו, נושא שממש מרגיש לי שחשוב לדבר עליו, זה באמת הנושא של החזרה ללימודים, גם כי זה נוגע בי אישית, וגם כי זה נוגע בכולנו, בכל המדינה, ובואו נדבר קצת על למה. אז חזרת או לא חזרת? אני חזרתי ב-24 לחודש, אני יודעת שגם הרבה אוניברסיטות חזרו ב-31 לחודש, ממש לפני שלושה ימים. השנה לא נפתחה, רשמית. היה פתיחת? השנה, כן, השנה נפתחה. כן היה? כן. יש בזה בעייתיות גדולה, כי מן הסתם המון מהמילואימניקים הם סטודנטים, זה בדיוק הגילאים, והם עדיין שם, הם עדיין בצפון, הם עדיין בעזה, ואנחנו כאילו, יאללה, חוזרים לשגרה כביכול. עכשיו, היו הרבה מחאות. הם מאפשרים לנו לחזור לשגרה, אבל נכון, הם לא חוזרים נכון, לשגרה. נכון, נכון, שזה מה שזוי, והפתרון שלהם זה, יש כאלה שאומרים, נותנים להם קצת נקודות זכות, יש כאלה שאומרים להם, תדחו בשנה, יש כאלה המענה הוא לא מספיק טוב בעיניי. בסופו של דבר, זה מסתכם בעיניי במילה, זה לא פייר. זה לא פייר. אני מודה שגם לי זה חרה בהתחלה, ואז הבנתי שכאילו פשוט אין מה לעשות, אנחנו חייב להניע את המשק. אני אפילו לא מדברת על מקצועות כמוני, שבו אני לומדת עיצוב אופנה, אבל נגיד רופאים, אחיות, אנשים שצריך במשק, אנשים שאם לא תהיה את התחלופה הזאת שנוצרת עם השנים, אם יהיה פה איזשהו מחסום, זה בעייתי. אם זה יתקע, זה בעייתי. אז כן, אז כולם חזרו ללימודים, ומרגיש לי שזה בלב מאוד מאוד כבד. גם אפילו בשנקר. יש מחסור בכיתות? רואים כאילו את החוסר של האנשים? תשמע, אני בשנה ד', אז זה קצת אחר, קצת פחות רואים אנשים, כי יותר מתרכזים בפרויקט מר, זה יותר כזה פגישות אישיות עם המנחים, הרבה, אבל יש, נגיד, יש לנו קורס, למשל, אחד, שממש יש בו קצת אנשים, ובתחילה לא הבנתי מה קורה, והגעתי למסקנה שמלא קיבלו נקודות זכות, כאילו, במתנה, אז הם לא יכולים לעשות את הקורס הזה, כי מי שעושה מילואים, אתה מקבל איזה, כאילו, מספר מסוים של נקודות זכות. מהאוניברסיטה. ומה עם הכסף? כבר שילמתם? כאילו, כסף ללימודים. כן. נראה לי אני ספציפית עוד לא, אבל צריך, כאילו, לא מורידים בשכר לימוד. למה אני שואל את זה? אתמול הייתי אצל אחד החברי ילדות הטובים שלי מהמושב, נפצע אנוש בעזה, ממש נעלמה לו רגל, וואו. והבחור שהייתו בצמת מת מבצעיו אחרי חודשיים, וקיצור, טרגדיה, תמועת אצלו במקרה בבית חולים, והוא אומר לי, כן, אני מת לחזור כבר ללמוד, ואז הוא אומר לי, אבל אתה יודע מה בעשה? אמרתי לו, מה בעשה? שהם לקחו ממנו כסף לשנה, עוד לפני השנה, וכרגע הוא לא חוזר, הוא גם לא יכול לחזור פיזית, הבן אדם, יש לו תהליך שיקום ארוך, והוא אומר לי שהם לא רוצים להחזיר את הכסף עכשיו, בגלל זה שאלתי. אז מה הם אומרים לו? כאילו, תחזור פשוט ללמוד שנה הבאה? כן, תחזור, כן. כאילו, זאת אומרת, אנחנו לא, כרגע לא מחזירים את הכסף, חכה... מקפיאים לך. תגידי, מה זה השטות הזאת? הבן אדם לא חושב עם שכירות כרגע, מה...
מה האטיטיוד ברגעים האלה? מה שכן, אבל, כאילו, אני חייבת להגיד שאיזה יום אחד אני, מישהו ביקש ממני לעלות לאינסטגרם איזה כזה הדסטארט, כזה תרומות לפצוע חייל, ואז קיבלתי הודעה ממישהי שכנראה זה התפקיד שלה בצבא, היא כזה דואגת לכל הפיצועים וכל הדברים האלה, והיא אמרה לי, תקשיבי, כאילו, זה חורה לי לראות שאת מפרסמת דבר כזה, כי חשוב לי שאנשים ידעו שצהל דואג לפצועים שלו, אם זה מבחינה כלכלית, אם זה מבחינת הוצאות רפואיות, צהל כן דואג לזה. זאת אומרת, הוא לא מכיר בית בנווה שאנן. אתה אומר, אין לו כסף לשלם שכירות, זה משהו שכאילו צהל צריך לעטוף אותו בקטע הזה, בסופו של דבר הוא נכה צהל. אז כאילו, כואב לי לשמוע שאתה אומר דבר כן, כזה. ואגב, לא, אמרת נכה צהל, ובדיוק הוא אמר אתמול, אני לא מצליח להבין את המושג הזה שאני נכה צהל. הבן אדם כאילו מגלניסט, כן, עשה הרבה מאוד דברים גם יש מסווגים. לזה גם משהו כזה קצת זקן, כאילו איש מבוגר. כן. נכה צהל כאילו איזה... איזה, אני לחמתי בפלמח. אז הוא לא מצליח לקבל את זה עליו, אבל את יודעת, סיפור מעניין, הוא זוכר הכל, והוא נתן לי הרבה מאוד פרופורציות אתמול, וכשישבתי אצלו בחדר, אני פתאום אומר, בוא נעם, על מה אני מתבחין? על זה שאני צריך למכור את האוטו, שאני צריך רוצה לעזוז מפה לפה? אתה מוכר את האוטו? לא, סתם אני אומר, בדברים של אנשים, כאילו... גל מוכר את הטסלה? די, נו. והייתי בסדנה שלי, בסוף השחרון. אבל תספר מה זה, כאילו מרגיש לי שלא כולם יודעים. לא נראה לי דיברת על זה הרבה פעם. דיברנו על זה נראה לי פעם. לא משנה, סדנה לחיזוק הגנה הטבעית, סבבה? נקרא לזה ככה. והיא אמרה משהו יפה. היא אמרה, כל מי שאין לו פרופורציות בחיים, היא נותנת לו משימה. מה המשימה? לכו שעה אחת לשבת במיון, אל תעשו כלום, שבו במיון, רק תראו מה קורה במיון, ואיזה אנשים מגיעים לשם, ואחרי השעה הזאת, אני מבטיח, היא מבטיחה שלא יהיה לנו שום רגע אחד של אוי ואבוי הצרות שלי גדולות. שום אקס שבגד בך או דברים כאלה לא מתגמדים כשאתה מבין מה קורה בבית חולים. כן. זהו, אז זה הפשט. תגיד, בעקבות המלחמה פיתחת איזה שהם ככה הרגלים מגונים, אולי משהות ממושכת בבית, אולי מכאילו צפייה ממושכת בטלוויזיה או כזה באינסטגרם. כן, כמובן. יש? כן, מה? רף הצלנות עלה מקסימום. וואי, נכון. מה היא עושה לי פרצופים שאני לא מנקה את הבית כמו שצריך ולא עושה כלים? אנחנו נגשר על זה. היא עושה שאתה כל הזמן בטלפון. אני הרבה בטלפון. משחק, מה אתה משחק? יואו, נכון. תקשיבו, אני לא הייתי בן אדם של טלפון, אבל אני התמכרתי למשחק בטלפון, ואני כמו איזה ילד מתלהב בקנדי קראש. לא, זה לא קנדי קראש. את בקנדי קראש? אני משחקת קנדי קראש, כן. וואי, את קלפת ברמות. זה הסוד הכמוס שלי שנים. אני באיזה שלב 2500 ככה. זה כאילו התרפיה שלי, שתדעו שאני באמת קראתי כתבות, שקנדי קראש עוזר בהורדת מפלס החרדה. אני נשבעת לכם, עוזר, אני לא צוחקת. הוא גם עוזר, לא קראת את זה באותה כתבה, הוא גם עוזר ברף העלאת המספר בעיניים. בסדר, נכון? זה כבר משהו, חיים, אני רואה ששש, תפוחה מספר. אבל בסדר. קיצור, אז אני משחק. כזה, זה שעה בטלפון, רגנרוק אונליין, זה לא ארנה, זה אסטרטגיה כזה כיפי. לא יודע, אני, זה הגילתי פלז'ר כרגע, והארוחות ביחד שאנחנו מנסים תוך כדי לעבוד על זה, וזהו. מה זה ארוחות ביחד? כאילו לאכול ביחד, לבשל ביחד. אוקיי, ואתם אוכלים בריא או ג'נקיאדה? אוכלים בריא, לא רואים שאני אוכל בריא בת אלף? תשמע. איך באמת הולך עם הזריקות? איך הולך עם הזריקות? חרה בלבן. חרה בלבן. אני קורא לכל מי שחשב על הזריקות האלה, תחשבו פעמיים. באמת? כן, כי זה... אני חושבת שאתה חשבת שזה הולך להיות איזשהו סוג של הוקוס פוקוס כזה, בום, אני מזריק ואני רזה. שומעת קודם כל, מכל הסביבה שמעתי שדודה שלי עשתה וסבתא שלי עשתה וירדה 40 ו-20 ו-30 אבל אתה באמת מרגיש שאתה לצד זה עשית מלא ספורט ואכלת נכון ובריא וזה, אתה מרגיש שעשית את זה? לא, אבל מה שמצחיק זה שהאנשים האלה שירדו את המספרים האלה, הם לא עשו ספורט כל היום ועבדו לאכול בריא. לא, ממש לא. וזה מה שמשגע ומתסכל אותי. אז מה הרופא אומר? למה אתה חושב שזה קשור? אין תרופת קסם. מי שלא יודע, האוזנפיק האלה אמורים לסתום איזשהו חלל, לדכא תיאבון ולגרום לתחושת שובע מתמשכת ונו, רצון למתוקים. אוקיי? להוריד חשק למתוק. כן, מתוק עדיין בא לי, אני עדיין מאוד מאוד אוהב, כן, אני אוכל פחות, והשובע הוא
זה לא תחושת סובה, זה שקר סובה. מה אני מרגיש? אני מרגיש כאילו, קלתי הבוקר, כאילו אכלתי סטייק באמצע הלילה מתוך שינה. זה תחושה לא נעימה, היא לא כיפית. כבדה. כן, זה הבעסה, הדבינה. אז גם כשאתה בא לאוכל, אתה כזה... ואתה אוכל הרבה, אתה לא אוכל מעט כמו לפני זה. קיצור, אז אתה פשוט פחות נהנה מהאכילה כרגע, אבל עדיין אוכל. זה גם מביא קצת דיכאון לפי מה שקראתי, אבל זה אולי קצת הוריד לי ווליומים. לא יודע. יש רצון להפסיק? יש רצון להפסיק, אבל היה חל שינוי ניכר בשבוע האחרון, יש מצב שאני אמשיך עם זה קצת. יאללה, ברוך השם, אמן. הלוואי, בעזרת השם, לא ברוך זה אחרי שכבר הגענו, הבנו תוצאה. סורי, אני חדשה בזה. מה עם ההתקרבות לדת שלך? לא דיברנו על זה. אני לא מתקרבת לדת. די, לא נכון. גל, אני לא מתקרבת לדת. זה שיש לי בשר חלב מופרד בבית. תחמידה כלים חיים. זה בשביל אלעד. אני לא מתקרבת לדת. רותם? אני באמת לא מתקרבת לדת. אין איזה תפילה בבוקר שאלעד יחזור מהר ויתנו לו סופש. תשמע, יש איזה אמונה בגורם עליון שיחזיר לי אותו בשלום, אבל אני לא עכשיו אלך ואתפלל ויקרא תהילים ושמע ישראל, זה לא אני. וואי, היה לי עכשיו תמונה של רותם בעיניים עם כיסוי ראש, וזה בול יושב עליך, הפרצוף הזה, עם כיסוי, וואי, אני עושה לך פוטושופ היום כשאני מגיע הביתה, אני עושה... תעשה לי כפייה. אתה מרגיש שמשהו השתנה בתחום של העבודה? כאילו קצת בתקופה הזאת שמאז שהתחילה המחלה? אני אשאל את אותך קודם כל, כי יש כבר איזשהו ספיץ'. איזה ספיץ' על זה שה... שמה? שמעצבן קצת שכאילו, אני מבין שאף אחד לא מגייס, אבל גם יש הרעת תנאים לא הגיוני. אתה מדבר על סחירים. גם על סחירים. אתה מדבר, וואי, כי אני לא רוצה לדבר בפודקאסט שלי על סחירים. את סחירה? איך גל, אני כאילו, סחירים. כמה ספורט את עושה בחודש? אומי גל, אתה קולט שכל מי שיושב שם בקונטרול, הם סחירים. איך, אתה סחיר שחר? רגע, קרן לא, קרן זהו, היא מתפטרת ויחזור פרילנסרים. אני הכי לא בקשר עם סחירים בעולם. סתם, אבל... כמה ספורט את עושה בחודש, רותם? אני חברה רק של אנשים של שבע ומעלה. שבע ספורות ומעלה. ראית אתמול את המערכון של ארץ נהדרת? לא, ראיתי אותו באינסטגרם. היא אומרת, אפילו המספר טלפון שלי 17 ספורות, אני... מי שלא מכיר את הטרלול הזה שנקרא... וואו, כולם מכירים, כולם מכירים. איך קראת לה, לבנת פורן? לבנת פורן. לא יודעת מה השם משפרה אמיתי שלה. לא, לבנת איזה משהו. לא רלוונטי, אני גם חושבת שהיא לא הייתה צריכה לקבל את הבמה הזאת בארץ נהדרת, אבל סבבה. נכון, כן, ממש לא. רגע, אז באמת דיברת אבל על סחירים, דיברת על זה שקשה למצוא עבודות, כי אני יודעת שכאילו, סיפרת לי על מאי, שהיא כאילו עכשיו סיימה ללמוד, כן. והיא מנסה למצוא עבודה. זה נורא, זה מטורף, כמה אנשים שחולקים את אותה, את אותו גורל של לסיים תואר ממש על תחילת המלחמה, אף אחד לא מוצא עבודה, וזה באמת יוצר תסכול של, שמגיע מרצון להיות חיוני, גם תסכול כלכלי, ואני אומר, וואו, איך אפשר משהו שכאילו לאחז בו, ואין במה לאחז, אני מדבר איתך, אפילו, אני משתף בשם מאי, היה לה נורא קשה לקבל את העובדה, שכרגע אף אחד לא מגייס למשרות שוות, והיא צריכה... צריכה להתפשר על משהו שלא בהכרח. עכשיו זה בסה, סיימת 4 שנים, והצטענו את הבחורה חנונית מקסימום, פתאום היא צריכה לעבוד באיזה מוקד טלפון, היא מרגישה, תראה, זה פוגע באגו. כן. זה פוגע, ואני באמת, שוב, גם עבודה שלנו נפגעה, ברור, מה איתך, הייתה עבודה בה? אז באמת, אני חושבת שדיברנו על זה גם בפרקים הקודמים שעוד הספקנו להקליט, באמת בהתחלה לא היה כלום. כלום. וגם נורא נורא, הבאתי נורא נורא חשש מזה, אבל אני מרגישה שדווקא יחסית אנחנו, התחום שלנו חזר מהר. יחסית מהר, כן. קמפיינים חזרו, חוזים... לא כולם, לא כולם, חוזים היה... חוזים שנתיים חזרו, מתבשלים, בעיקרון. מתבשלים. לא, מה שהיה, כאילו מה שהייתי חתומה בו עוד לפני חזר, אני מרגישה שאני עובדת, ברוך השם, כאילו תמיד אפשר עוד, שאתה עצמאי, תמיד, כאילו תמיד אתה תשמח לעוד, אבל אני כן מרגישה שאני בטוב, ושתפו-תפו זה גם... כאילו, אתה יודע, לוקח מהזמן שלי שזה דבר טוב, כאילו אני... בזמנים המתים, זה הזמנים שכאילו, אני מרגישה את יותר קושי. ברגע שאני עסוקה ויש לי מה לעשות וזה, אז כאילו, כן, אתה יודע, זה די מובן מאליו. מה איתך? אז לי היה קטע שחודשיים לא היה לי טיפת עבודה, ממש הייתי רק על רקע לידי דלת. חודשיים? כן, חודשיים הראשונים של המלחמה. לא, אני יכולה להגיד שכבר בנובמבר אני די חזרתי לעבוד, גלגול. כן, בנובמבר, לא. כן. באמת? בנובמבר היה לי הבימה כבר, לקראת... בנובמבר היה לי יין בעיר. אז אולי היה לקראת סוף נובמבר כזה. כמעט חודשיים הייתי... אז לא עבדתי בכלל, ופתאום, ממש כמו איזה רם ביום בהיר, נכנסתי לשבוע הכי עמוס שהיה לי
אולי חצי שנה האחרונה. מתי? נראה לי לקראת תחילת דצמבר. אוקיי. כל יום היה לי מלא, גם צילומים, גם הקלטות, גם זה, הייתי בפיצוץ של המוח, ופתאום אני קולט שהשרירים שלי, בגלל שהם לא עבדו כל הזמן הזה, אני מתפקד פחות טוב. ואני מבחינתי, מה, אני יודע לעבוד, אני מכונת עבודה, אני יודע להחזיק את זה. שומעת אחותי? לא הצלחתי להחזיק את זה, זה היה נורא נורא קשה. מבחינת מה, ליצור תוכן, מבחינת לצלם את זה, מבחינת הקריאייטיב? שגלגלי השיניים יחזרו לעבוד, פתאום הלחץ, גם שמגיע עם הלקוחות, אנחנו דיברנו, זה נראה לי בחיית הפרקים, שבסוף שנה תמיד יש קצוות של תקציבים שנשארים למשרדי פרסום, או לחברות ענק, אז הם צריכים לבזבז את זה כדי שהכסף לא יעבור, כי הכסף לא יעבור איתם לשנה הבאה. וזה תמיד קורה מהרגע לרגע. גיא, אני צריכה מחר שצלם שוקולד. וזה מלחיץ אותך. זה נורא מלחיץ, אבל ביום רגיל אני מתמודד עם זה בקלות. אני שנייה מזיז את הלוז. אז זה גורם לך עכשיו כאילו לסרב לדברים? לא, אבל היה לי שבוע, שבוע וחצי של... וואו, אני לא יודע להסביר את זה. בלבול, ממש בלבול. אני כאילו עבדתי על ריק עם לקוחות שלא היו לי, ופשוט כזה נדרש ממני. וזה תמיד, אני תמיד אומר, עם כל הכבוד ואהבה לסוכנות ולגב שמאחורה, אנחנו בסוף עצמאים. נכון. לבנת עצמאים. ואנחנו צריכים להחזיק את זה על הגב. נכון. תגיד, רציתי לשאול אותך, מי שפה צפה במגב, בסדרה שגל השתתף, רציתי לשאול אותך, כאילו, יש לזה עונה שנייה? כאילו, זה משהו שכאילו הולך להצטלם? לא קיבלנו הודעה רשמית מהפקה, אבל אני מאמין, רוצה להאמין שתהיה עונה שנייה, כי... וואי, אמן. כי זה, הסוף היה מאוד כזה סוף... פתוח. ואני חייב לספר משהו מצחיק לגבי מגב, כי מגב ממש התפוצצה במלחמה, התפוצצה בטיק טוק, והיא התחילה ממש שנייה לפני שהמלחמה התחילה, והם המשיכו לשדר אותה לתוך המלחמה, ופתאום גיליתי קהל עצום, שלא הכיר אותי לפני זה, או הכיר אותי מאיזה נקודה בחייו, ועכשיו הוא כאילו... אשי, מה קורה? מלא... אשכרה. וואו, תקשיבי, קודם כל מלא ארסים, עוצרים אותי ברחוב, זה קורה מצחוק. אני מתבשת להגיד לך את זה, אבל אני לא ראיתי עוד את הסדרה. אני לא קורא, ספק מוכזב. כי תקשיבו, כי זה פשוט באות, ויש לי יש. בסדר, בפברואר היא עולה בנטפליקס, העולמית, ותוכלי לראות אותה כאחת האדם. כן. חבר'ה, יושבתי בשולחן פה... נטפליקסאי, ככה, איך אומרים כאילו? אינטרנשיונל, מותק. כן. אז זה נורא מסריק, כי פתאום קהל חדש, והשבוע עשינו הליכה, אני, מאי וההורים שלי, ואיזה חבורת נערים מתבגרים על אופניים חשמליים, צעקו, צ'יקו, חזי, חזי, עכשיו אבא שלי לא הבין אם הם מדברים איתו, אז אבא שלי ישר כזה, אתה מדבר איתי? כי אני התעלמתי, כי לא, זה כזה לא... זה לא מכבד כשזה בא בזלזול, מינה, כאילו, צ'יקו, זה... ככה אתה מדבר בסדרה, כאילו? בסדרה אני עבריין ארס, אבל אני לא במציאות ככה, אז אתה לא יכול לדבר איתי עם ידיים, וזה עושה לי גירודים בגוף, זה כאילו חמוד, זה חמוד שאומרים לך, וואי, שחקת טוב, וזה, זה יופי, אהבתי לסדרה, וזה, אבל כשזה כאילו צ'חלי עם צ'חלו, טוב, אבל אתה צריך להבין את זה, כי זה באמת אופי הדמות. אבל זאת הסדרה הכי נצפית בהוט השנה. וואו. אז יש לה, כן. וואי, והיא יצאה כאילו די בסוף השנה. כן, כן, כן. אז היא עשתה מספרים יפים, ואני מקווה שתהיה עונה שנייה. אם צפיתם, אני אשמח לקבל קומפלימנטים. באמת, אני מחבק את זה, ורוצה את זה. תגיד, מה עם קנייה רגשית? את תספרי, את תספרי, קונה נר ב-1200 שקל. אני ומי כל שבוע. יש בו מדליף מהקלוז. זה מהקלוז? מחילה, אל תחתוך את זה, אל תחתוך את זה, נשמע, ממש לא. אתה לא מבין מה לי הסופה שתקשיב, אנחנו הזמנו חברים לשניצל בחלה, ופתאום עכשיו מדובר בבנות וגייז, עכשיו יודעים שכאילו בנים לא נכנסים אליי לקלוס, חוץ מגל, וגייז כאילו נכנסים, אז כולם, יצא סיטואציה שכולם, כל המוזמנים אצלי בקלוס, והם פתאום מתחילים לפתוח דיון על הנר שלי. עכשיו, כאילו, אלעד לא יודע, הוא יודע, הוא מניח שזה עלה יקר, אבל בעיני אלעד, נר יקר נמדד ב-300 שקל. זאת אומרת, זה יקר פיצוצים לנר, פיצוצים. תקשיבו, די, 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 כל הקונטרול פה עליי, אני שוקלת שנוריד את החלק הזה. אנחנו לא מורידים את החלק הזה, אני מתנצל. I'm feeling a little bit uncomfortable right now. עצרתי פה זוגיות, עשית לי פה בלגנים בחיים, לא עובדים איתי מותגים בגללך, נשמה. אני אגיד לכם מה, הכל התחיל בקערת הפירות שלי, שהיא קערת בננות כזאת, כאילו היא פיזית בננות, אוקיי? שעושות קערה מקרמיקה, קפץ לי באינסטגרם, לא יכולתי להסיר את עיניי,
אמרתי כזה, טוב, אני אשן על זה, יום אחרי זה עוד רציתי את הקערה, אמרתי, טוב, אני קונה. כמה עכשיו, עלה? הקערה עוד סבבה, 300 שקל קערה. ורגע, חייב לציין, סבבה? שזה של, של אומנים. שחר בהתקף חרדה. זה עבודות אומנות. נראה שחר בהתקף חרדה. זה כמו, חברים, אני אספנית של אומנות. את אגרנית וקלפתה. זה, תראי מה בן אדם, הוא לא יודע להתמודד עם הסיטואציה. וואו, שחברה שלא תשמע את הפרק הזה. אוקיי, אז הכל התחיל בעצם בקערת הבננות, כולי ממשיכה לגלול באתר, טוב, אני כבר עושה משלוח מחול, בוא נראה מה עוד אפשר להעמיס. בוא נוסיף נר ב-1200 שקלים. פתאום אני רואה את הנר הזה, ואני כאילו, אומייגד, לא, אני חייבת את הנר הזה. אני חייבת את הנר הזה. עכשיו, כאילו, שאתה חייב משהו באובססיביות, אני לא יודעת אם זה רק אני או כולם, אבל כאילו, לא מסתכל על תו המחיר. קיצור, זה בא, מוסיפה את הנר, מוסיפה גם קוסטרים, שזה באמת הייתי צריכה. מה זה קוסטרים? תחתיות לכוסות. כמה כל תחתית? 250? די סתום. נו. 250 ארבעתם ביחד. אני קניתי במקסטוק איזה 5 ב-10. מגיעה לקופה, כולי באטרף של הקנייה, יאללה, קחו את האשראי שלי, קחו זה. פתאום אני מקבלת את הכאילו אישור קנייה למייל, אני קולטת שכמעט כל הקנייה זה הנר. כאילו, כי אתה יודע שיש סכום והוא מתחלק בין 3 פריטים, אתה כאילו מחלק אותו בראש שלך בין 3 פריטים, ואני קולטת של, אומייגד, כל הקנייה זה הנר. ואני כזה, כמה הנר הזה עלה? אני באמת, אני גיליתי כמה הנר עלה רק אחרי שקניתי אותו. לא שמת לב שאתר בדולר ולא בשקל? באמת, אנשים שצופים שמאזינים לנו כרגע, אני לא ללמוד ממני, אני לא אחראית, פויה, נו, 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 אלעד לא יודע כמה עולה, ואם הוא ידע, תקשיבו, אני עושה כל השיחה הזאת עם החברים שלנו, שישבנו לשניצל בכלל, אני עושה להם ככה עם העיניים, כאילו, תסתמו את הפה שלכם, בשיא הרצינות, לא בציניות, כאילו, של אם הוא יודע, אלוהים ישמעו מה קורה לי. וזהו, זה סיפור הנר. השאלה הכי חשובה עכשיו בכל הסיפור הנר. אוקיי. הנר הזה הולך להידלק? לא, בחיים לא, וכל מי שבא אליי הביתה, בא אליי ככה עם הצית, כאילו, עושה לי טיזינג. אני מעיפה אנשים מהבית שלי על זה. וואו, תקשיבי, אני אומר לך, זה היה שיחת היום שלי. תקשיבו, הנר הזה הוא פיס, בסדר? די, יש אנשים, הנה גל, אתה קונה משקפיים חיים שלי, יש להם מיכל משקפי שמש של קורטייה. משקפי, בובי לולי. גם של לואי ויטון, אבל זה פיס, זה נראה, הנר לא יוצא מהבית כפרה. אני אוהבת, אתה תראה, ברגע שיש לך, כאילו אתה גר לבד כבר כביכול בדירה משלך, אבל ברגע שיש לך דירה באמת משלך, לא שהדירה הזאת שלי, כי אני משלם שם שכירות, אבל ברגע שיש לך דירה שאתה עיצבת וזה, אתה תראה שפתאום ההוצאות שלך מבגדים עוברות לדברים לבית. זה כל מי ש... כל החברות שיכולות להסכים איתי על זה. רותם, זה מחיר של ארון. את יודעת שקנית נר במחיר של ארון באיקאה. גל, זה לא רלוונטי. עכשיו בוא נדבר על המשבר בזוגיות שהיה לנו בזמן שלא הקלטנו. היה לנו משבר בזוגיות. כן, היה לנו משבר בזוגיות. נראה לי זה חד צדדי, רק אתה הרגשת. לא, אני חוויתי, אוקיי, רותם עוזרת לקולגתה, איך אומרים קולגה שלה, כאילו? הקולגה שלה? הקולגה שלה. מי זה הקולגה שלה? עינב כהן, לבחור סמלות. היא לא הקולגה שלי, היא החברה הכי טובה שלי. זה סתם, אני הוספתי... אתה קולגה שלי. יו? תחתוך את זה. הוא לא קולגה שלי. לא משנה, רותם עוזרת לעינב. שהייתי באשדוד. עוזרת לעינב, ואז מאיה הייתה בטלפון, היא אומרת לי, ממי, תבדוק אם רותם באשדוד, תגיד לה, שתבוא להגיד לשתות קפה. אמרתי לה, מה, רותם באשדוד? כבר הייתי בתל אביב עד שכתבת. אני מתקשר אליה, עכשיו שתבינו, גם היא הייתה קרובה לבית שלי רצח. רותם, איפה את חיים? יואו, הייתי באשדוד הרגע, בדיוק יצאנו, אני... עכשיו אתם יודעים שאני לא מגיעה לאשדוד. רותם, זה היה... אני לא מגיעה למקומות כאלה. זה היה מחדל, ואני לא סלחתי על זה. אני מצטערת, לא, אני חייבת להגיד אבל להגנתי, שזה באמת היה בחטוף, ככה מדדנו, זה היה באמת מהמדידות הראשונות, של כאילו שנייה להתאים בדים, וזה עינב עושה את השמלות שלה אצל טל מדינה, שהיא מעצבת אשדודית. אז היינו שם שנייה, וזה קפה, ביי. ובוא נדבר על הקקי. מה? לקקי שחרבנו על עיניו, זה הייתי חייב לדבר. אוי, הגענו. ישראל בידור העלו את זה, מרוב שזה כאילו היה מרבון המסכנה. עיניו יצא מהבית ביום השנה החדשה. כולה מקולחת, בראשון לראשון. קיבלה שמוכת פה, מיונה, ככה. על הפרצוף. בסדר, אבל... שומע, היא אמורה לקבל את המיליון עד הדלת. בונה, אני רואה שאתה ממש עוקב הדוק של גברת עינב כהן. לא, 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 לא. רגע, שנייה. קודם כל אני עוקב אחרי עינב, אבל יש לי מדליפה, מאי תומכת בי. מאי, את אוהבת את עינב? כן. את ראית מה נכנסים לפינות אמרו עליי? נו, מה אמרו? הם התחילו בפיש להם פינה של שטף ממבט ראשון, ואז הם דיברו על זה שכאילו השקתי זוגיות, והם אמרו, כל הכבוד למאי שהייתה מאחוריו כל הזמן, פיזית, היא הייתה מאחורה בגלל זה, לא ראו אותה, ואני והם... אנחנו נקרענו מצחוק, ואפילו אבא של מאי נקרע מצחוק מזה. אוי, זה גאוני!
אני אוהב אתכם, למרות שאתם נבלות אדם. זה גאוני. כן, לגמרי. טוב, גל, אני הכנתי לנו פה פינה. נו? לגיטימי או לא לגיטימי, גרסת חרבות ברזל. אוקיי, כאילו, אף אתה חרבות ברזל או זמן? לא, לא. הזמן הזה של חרבות ברזל. הזמן הזה, הזמן הזה. טוב, אתה צריך לענות לי לגיטימי או לא לגיטימי, גם אני אענה. אוקיי, לטוס לחול עכשיו. לגיטימי או לא לגיטימי? לא לגיטימי עדיין? לא. כי ראיתי כבר אנשים טסים. טסים מלא. אתמול המוכר של הפירות שלי אומר, אני הולך לעשות עכשיו 20 אנשים מסיבת רווקים ברומניה. שומעת, אין לו פחד בעיניים, הבן אדם משוגע. אוקיי, לסנן בחורה. לגיטימי, בעינייך לגיטימי? לא, אני, כאילו, אני פיזית אישית, אני עוד לא מרגישה שאני יכולה לטוס. אוקיי. לסנן בחורה ולתרץ בזה שבוא נעשור, הקפיצו אותי למילואים. וואי, מגניב, אין לי את זה. שמלא עושים את זה. באמת? יש איזה מישהי, סמה היא מפורסמת שאני נמצאת בקלוז שלה, אני לא אגיד מי, והיא כאילו ממש מדברת על זה שם שזה תופעה, היא כאילו עמוק בדייטינג סין, והיא ממש מדברת על זה שם שזה תופעה, אני לא הכרתי. אני יודע מי זאת. אתה יודע מי זאת. סבבה, יופי. אוקיי, אירועים ושמחות. אנחנו היינו באותה חתונה עכשיו ביום ראשון. אפשר לדבר על זה. אני חושבת שכאילו... אוקיי, בוא נדבר על החתונה הזאת ספציפית, כי קרה במשהו ב-12 בלילה שהיה באמת מטורף. מה קרה? חוץ מזה שפתחו שמפניה, כי זה היה סילבסטר, היה זקות בכל הארץ. פאק, זה ואנשים ברחבה. אבל זה לא קשור לאירועים, זה קשור לזה שכאילו הם באו לחרג'ה אותנו בסילבסטר. אבל זה הדיסוננס, המטורף הזה, שאנשים ברחבה, בזמן שהיה 10-9-8, שנייה אחרי זה, אנשים היו בטלפון, וחצי מהקהל רצו לממד, למרות שבכלל לא הייתה הזקה באשדוד. אבל הדבר הזה הוא משתק, ותחשבי שנייה עכשיו. אני לא ידעתי, אנשים רצו לממד. ברור, לא ראית כמה שמים בממד? זה היה מטורף. איפה יש הממד? מאחורי הבמה. ואת יודעת מה היה מטורף? אם עדן הייתה מגלה את זה, תוך כדי. לא, היא לא, אף אחד לא אמר לה. אבל תחשבי שמישהו בא... זה כמו שדנית גרינברג בחתונה שלה, שכבר הספיקה להתגרש ממנו, היה פיגוע בתל אביב. נכון. כן, זה טירוף, אבל אני חושבת, קודם כל חתונות לפי ההלכה כביכול אסור לדחות. ואני חושבת שלכל קהלה מגיעה את השמחה שלה. קרן, אני צודקת, אסור לדחות. Love you. אתם רואים שהיא חזקה בדעת, היא סתם מבלת המוח, היא חזקה בדעת, אחי. אז כאילו, אני חושבת שבאמת לכל קהלה מגיעה את השמחה שלה, לכל בר מצווהי, בת מצווהי, מגיעה את השמחה שלהם, לכל ברית מן הילוד וכזה, מגיעה את השמחה שלו. אז לא יודעת, אז כאילו אירועים, וואלה, בא לי להגיד, כאילו, עם ישראל חי, וביחד ננצח, וצריך לסמוך בשמחתנו. אני מודה. זה היה חתונה והאירוע הראשון שהייתי בו מאז תחילת הלחימה. גם אני. והיו שם אנשים עם טוקסידו ו-M16 מאחורה, וזה היה סופר קרינג', ואני לא חושב שאנחנו צריכים לנסות... כאילו שמישהו בא לחתונה בישראל עם טוקסידו, אבל בסדר. לא, נו, נו, מחויית, בסדר, די, טוב, לא, נופש שניסתה. אתה יודע מה זה טוקסידו? טוקסידו זה חליפה עם איזה 5 חלקים שכוללת כאילו... וסט וכזה פה חגורה ופה... ומחוך. כן, סוג אז, של... אז לא כזה, אחד קצת פחות. אוקיי, סבבה. 4 חלקים. וקיצור, זה היה נורא נורא מוזר לראות אנשים עם נשקים באמצע חתונה, סליחה. כן, לא, נכון. לא טבעי, נכון. אלא אם כן אתה פאקינג ממפי בצנחנים, וכולם באו עכשיו לאפטר להגיד לך מזל טוב על מדהים, כן. אבל זה לא היה ככה. זה גם אז היה. אני פחות בעד, סורי. טוב, השקות. השקות פיזיות או השקות אינטרנטיות? לא, השקות... לא חשבתי על זה, כתבתי את זה. היו הרבה השקות אינטרנטיות. נכון, השקות, יש באמת את העניין הזה של, היי, משיקה כאילו, דרופ חדש, חורף, ויש באמת את ההשקות הפיזיות של כאילו, היי, בואו להריח פסמים ולאכול ברוסקטות. מה את חושבת? אני לא בעד ההתקהלות. גם אני לא בעד ההתקהלות. שוב, אם פתאום הזמינו אותי לאיזה השקה, אם אני לא אלך, יכול להיות שדווקא יהיה לי נחמד כזה להתנתק וכזה לעשות משהו של כאילו פן וכאילו... לא יודע, קצת קשה לשמוח, זה שמחת סבורה. מה שכן, מה שהעלית, שאפילו לא חשבתי על זה, ההשקות של כאילו להשיק עכשיו קולקציה חדשה וזה, אני חושבת שכאילו, קודם כל זה בלתי נמנע, בתור מישהי שעובדת עם חברת בגדים, למשל עם בלוברי, זה בלתי נמנע, כי זה סחורות שכבר הוזמנו ודברים כאלה וזה, וחייב כאילו להעלות את הפריטים האלה. אבל יש דרך לעשות את זה, זאת אומרת, יש דרך לבוא ולהגיד, היי, יש לנו קולקציה חדשה, ובואו תראו את הפריטים, ויש לעשות עכשיו הפקה מטורפת, בואו תראו, לעשות עכשיו כאילו תוכן מטורף וזה, זה בעיניי משהו שאפשר קצת להצניע, ואני לא אגיד מותגים ספציפיים שראיתי שעשו את זה, אבל כאילו היה אפשר להצניע. אנשים לא קונים פחות, רותם? ממש לא, אנשים קונים יותר, ובתור משפיענית מחר אני יכולה להעיד על כך. מאיפה הכסף? באמת, אני שואל, כאילו... מאיפה, אנשים, עוד חיים, חיים שלי, אנשים חיים. אני באמת... העורף חי,
והעורף צריך דברים, והעורף קונה דברים, ואנשים תמיד יקנו, אנשים קונים וקנו. אני יכולה להגיד לך שגם נגיד בקורונה אפילו, שאנשים לא יצאו מהבית, אנשים קנו כמו נכון, motherfuckers. נכון, כאילו, אז אנשים תמיד נכון. קונים. למקסם את תקרת האשראי בשופינג יתר. זה רותם כתבה לא לעצמה. זה לא לגיטימי. רותם כתבה לעצמה בהמשך לסיפור הנר. בבקשה, כן. אני חייבת להגיד ש-2024 היא בסימן חיסכון. בתחת שלי. להזמין אוכל לפחות פעמיים בשבוע. בעיניי סופר גם, לגיטימי. גם בזה אני צריכה להפחית. בעיניי סופר לגיטימי. אני יש לי בעיית פרוזן קשה. פרוזן? פרוזן יוגורט? אני מזמינה כל הזמן פרוזן. זה טעים, מה את רוצה? מה את שם בפרוזן שלך? בוא נראה אם את בן אדם לעניין. תות, בננה, תמר, פירות יער, מקופלת לבנה ומקופלת חום. בפירות יער קיבלת אחד, ככה? כי צריך לשים קוביית חלווה. אני לא אוהבת חלווה. אבל סבבה, את היית קרובה. יש לי בעיה עם טחינה ומוצריו. למה אני עושה את הפודקאסט? אין לי בעיה בסומסום על לחמים וכזה, זה סבבה לחלוטין, אבל כאילו סומסום בעוגיית סומסום בדחיסות, אני לא אוכלת עגבניות, אבל מתה על קטשופ. אני בא איזה לא טחינה, כאילו אם אתם באים להתארח אצלי, אז שתדעו שאין לי טחינה. אתם יכולים ללכת לשכנים לאכול טחינה, כי עבדת נפשך. מדמיין את כל ה-10,000 צפיות באים אלייך להתארח, למה אין טחינה? למה אין טחינה? למה אין טחינה? לא משנה. סליחה, יש לי דמיון. לשבת, מה, יש לך עוד משהו להגיד על האוכל? לא, אני רוצה לשאול אותך את זה. כי אני מזמין מלא אוכל. לראות חדשות בכל ערב. אבל אתה גם עובד עם וולט, זה לא פייר. נכון, מחילה. לראות חדשות בכל ערב. לגיטימי או לא לגיטימי? אני כבר הפסקתי לראות חדשות בערך חודש וחצי. וואלה, אני נגמלתי וחזרתי. למה חזרת? משהו בלילה... זה לא חדשותי. את החדשות אני יכולה לקבל בפושים. זה לא חדשותי מה שקורה שם. זה פאנל שבו כל אחד מביע את דעתו על המצב הביטחוני. סורי, לא מעניין. ביי. זה קצת במחפשה של מידע. תקשקשו לאנשים אחרים במוח, תלחיצו אנשים אחרים, לא אותי, תודה. אז אני נגמלתי וחזרתי קצת, כי העלים שם הם, אבל... אני רואה סדרות, אני רואה עכשיו בקורות בית נושות, נורא כיף. וואי, כולם רואים את הדובאי בלינג הזה, אתם שמעתם על האירוע? וואי, אני לא רואה את הדברים כאלה, זה טרש ברמות, וגם אחד מהדמויות שם הוא כאילו פרו-פלסטין קשוח. בסדר, זה המקום שלנו לצחוק עליו דרך המסך. זה סדרה על פריבילגי על מדובאי, שכולם כזה, יש להם מלא טלנובלות בין אישיות אחד עם השני, וזה שורף טעים במוח. זה כמו עקרות בית של בברלי הילס ושטויות כאלה, אז כאילו של דובאי. אתה כאילו יושב כזה, וואו, אנשים חיים ככה. אז לא הבנת, אני רואה עקרות בית נושות, זה סדרה, זה לא ריאליטי. אני יודע מה זה עקרות בית נושות. סבבה. ואחרון, התראות בפלאפון של פיקוד העורף בוויינט. לי יש של וויינט. אני חי מזה, ובעיקר כשאני נוהג, אז זה חשוב לי מאוד שזה יהיה פתוח וזמין. כן. אני לא יודע אם זה אובסס, זה נראה לי יותר כזה מקום של שליטה, ולהיות מחובר על מה שקורה. תפסו אותי איזה 10 אזעקות כבר בחוץ בזמן נהיגה, אז צריך להיות בקונטרול. וואי, זה מפחיד אותי רק פעם אחת בזמן נהיגה, וזה באמת באמת... אבל הורדתי את ההתראות של וויינט, ואז יומיים אחרי זה הורדתי N12. אין לי עמוד שדרה. לא, לא, תוריד קצת, תוריד חלק. תוריד קצת, אה? אתה, טוב, סיימנו את הפינה. נכון. אתה... תעשו כלום ש... שימו, למה אין סאונדים היום? אין טינג, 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 מה קורה איתכם? אין את המכונת פלוצים הזאת שלוחצים על זה כזה... לא, אתם התחלתם לזרוק. תודה רבה. עכשיו זה היה מוקלט? שישאר. תגיד, אתה קלטת שיש אבל טרנדים במלחמה. מה זה קלטתי? יש כאילו כל מיני דברים שכאילו, חוץ מחרבודה. רגע, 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 אני רוצה לדבר איתך על הטרנד מספר אחד שלא דיברנו עליו, אפילו לא כתוב פה. מה? דים סם. מה דעת לך על זה? הטרנד הוא סופ דמפלינג. נכון, סופ דמפלינג. אז שתדע שאני לפני תחילת הטרנד כבר, אכלתי באמת את הדים סם שלהם, לא את הסופ דמפלינג. הקפו הזה? כן, של החברה הזאת, הזמנתי את זה, לפני שזה היה כאילו הייפ. ואני עוקבת אחרי בלוגרית אוכל שאני מאוד מאוד אוהבת, קוראים לה דנה רייכר, שהיא כאילו מתמחה בבישול אסיאתי, והיא גם כזה ממש עושה לפעמים כזה משחזרת מנות של מסעדות, מוכרות וזה, אני מתה עליה, תקבו אחרי נדירה. קיצור, גם אחרינו, היא, חברים, גם אחרי עוד יותר. אז היא עשתה טעימה לזה, שעליה אני הכי סומכת באוכל אסיאתי, והיא אמרה לי שכאילו מי שמכיר את הטעם האמיתי של סופ דמפלינג, מבחינתו זה יהיה כאילו פח אשפה, אז אני לא קונה את זה. וואלה. כי אני אכלתי פעם סופ דמפלינג. טוב, אני חייב להגיד שזה נראה טרש, וזה נראה גרוע ברמות. תשמע, אין על כיסונים בכללי. לא, גם אני מאוד מאוד אוהב כיסונים. פשוט לחמם אותם במיקרוגל, מכפור, אני פחות מתחבר לאירוע, ומתחשב בעובדה שיש שם מרק, מרק קרוש, שהוא בתוך העיסה, והוא יוצר את כל הדבר הזה, זה לא מגניב. אבל נגיד, עדי מרום, אתה יודע מי זאת, אז היא כאילו ממש עשתה סופ דמפלינג מאפס, כאילו עשתה מתכון, וזה דווקא נראה כאילו... זאת כפרה יש לה זמן, אני עושה תהליכים במדבר, כאילו אין לך מה לעשות. לא, היא מטורפת, גם עוד מי שהיא המלצת פולו עדי מרום, מי שלא עוקב,
רציתי להגיד לך, אבל שאמרת שהקפוא, שאני עשיתי את הדימסם שלהם, אני לא הכנתי את זה במיקרו, אני לקחתי אותו ועשיתי במחבת, עם קצת מים, עידים. זה מאמן, השאר זה כבר... כל דבר שנכנס להיות טרנד, אז מישהו יכול לייצר גם אנטיגוניזם, הוא נהיה מעוס. כן, טוב, סבבה. ארוחת צבעים, אני והבנות עשינו. ראיתי, עשיתם את זה גרוע, אוהב אתכם, עשיתם את זה גרוע. למה? ככה, זה לא מספיק טוב. היה איזה פונטו מוזר בכתב, ולא באמת היה מספיק צבעי. למה, למה הלוקים לא היו בצבע? הם היו בצבע. לא השקעתם. תחזור אחרי זה ותראה את זה, כולם התלבשו בצבע שלו. אני ראיתי, לא השקעתם. למה הפונט היה מוזר? לא יודע, שם משהו, או עריכה, לא יודע, משהו שם, לא... יבן זונה, אני ערכתי. How said. טוב, תגיד לי אחרי זה. מה? דווקא חשבתי לך מה? אני אוהבת שחר, הוא קהל טוב, הוא צוחק. לקחו את זה לכתבה במאקו גם. בסדר, זה כי רק אתם עושים את הדברים. לא נכון, מלא עשו. די, אני מסתלבט עליי. טוב, בסדר, וואו, איזה שי. שמת לב שהתחילו להיעלם מהרשת גם בשעות והחיבוקים של לוחמים? תקשיב, אני חייבת להגיד משהו על השיר הזה, וכאילו מכילה, כי אני יודעת שהסוכנת שלך היא גם הסוכנת שלה. כן, הוא גם חבר, אז תיזהרי. אז אני אגיד את זה, אני מצטערת. אבל אני איזה יום אחד נוסעת באוטו, ופתאום שמעתי את הקילומי הטופ של ישראל, וזה פתאום קפץ השיר הזה. אז האזנתי פעם ראשונה לשיר במלואו. תקשיבו, אני חייבת להגיד שהמילים של השיר האלה, אני לא יודעת מי כתב אותם, אני לא רוצה להעליב אף אחד, אבל תקשיבו, המילים שם... שאומרת את זה הולכת להעליב מישהו. אז עזבו את המילים שכאילו בבתים, שכאילו באמת, לכו תשמעו ותבינו. זה שיר על דיכאון. אבל גם במשהו שאני ממש זוכרת, כאילו ברכבות לאוסטרליה. חיים, איך אפשר לקחת רכבות לאוסטרליה? באמת, כאילו, מישהו שם חייב בדק בית, כאילו, אני חושבת כאילו, הוא פשוט הפליץ את השיר הזה לעולם, ולא ידע כמה ביג הוא יהיה, ופתאום הוא כזה, פאק יו, איזה בושות, כאילו, של הליריקס שם לא מתחבר. סורי אגל, באמת, כל הכבוד לך, אבל גם שמעתי, הוא מכר את התמלוגים לאיזה פרסומת במלא כסף, כל הכבוד, אבל... שרק יעבוד. מאחלת לך שהשיר הבא שלך יהיה קצת יותר making sense. טוב, משהו שחורה לי, אנחנו דיברנו על זה קצת לפני זה, אבל איך זה הגיוני שארץ פאקי נהדרת נותנים לכל פלוץ טיק טוק להתפוצץ ולקבל דמות? לא, בוא נדבר על זה. זה קרה רק אתמול, פעם ראשונה. לא נכון. עם האושרת... לא נכון, אורן לאב כבר פעמיים היה. נכון, אורן לאב. והיו שם גם עוד כל מיני טרנדים מוזרים. אבל תשמע, בוא, הם מדברים על תופעות ועל דברים שקורים, ובוא, אורן לאב הוא פה כבר איזה שנה. לא, רותם, הוא פה אולי חצי שנה. כן, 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 כן. מעיין אהובה, זה כבר איזה שנה. לא, חצי שנה. תשמע, כאילו, הוא פה כבר הרבה, הרבה זמן. את לא חושבת שזה קצת מוזיל את ארץ נהדרת? לא, כי אני חושבת, אני חושבת שזה מחבר אותם לטרנדים, זה מדבר לקהל הצעיר יותר, כי אני יכולה להגיד לך, אולי עכשיו זה קצת יותר מעניין אותי, אבל נגיד רותם שלפני 3 שנים, הרבה פעמים שהיו את הפאנל של כאילו הפוליטיקאים, זה לא הצחיק אותי הדברים שם. נכון, גם אותי, היום יותר. אז כאילו זה כן המקום שלהם להתחבר לקהל היותר צעיר, ואני כן מעריכה את זה, וחושבת שכאילו זה, כאילו כל הכבוד להם על זה, שהם כאילו עולים על טרנדים. אני חייבת להגיד אבל שהטרנד זה במרכאות, כי זה לא טרנד, זה שבאמת עושה לי הכי הכי טוב בלב, זה הסרטונים שעושים כזה מקבץ של כמה סרטונים כאלה של חיילים חוזרים הביתה, מפתיעים את אמא שלהם. וואי, אבל עכשיו אמאות מתעלפות, קראת את ה... לא, לא ראיתי. בוא נה, יש תופעת, אמאות מתעלפות. ממש אמאות שהן כאילו מקבלות את ה... בדיוק ראיתי בבוקר איזה אחת אפילו עם חייל לוחמת, מגיעה לאמא שלה מחבקת אותה, אחרי זה 5 שנים לתוך החיבוק, היא מתעלפת. ממש, הגוף כאילו קורס. שמע, כי אתה לא מבין מה עובר על אמאות, במיוחד שהם... אימאלה, אני לא רוצה לדמיין את זה אפילו. ואין שום קשר טלפוני איתם, זה נורא. לא רוצה לדמיין את זה. זה כאילו, אני מדמיינת את זה כ... נו, איך אומרים, כאילו מתח שנצבר ונצבר ונצבר, ופתאום כאילו ברגע אחד ירידת מתח. נפילת מתח. כן. מה את אומרת על עדויות חטופים? מה, כל הכתבות? וכאילו העובדה וכזה, אני חושבת שזה מהמם ומטורף שהם בכלל מסוגלים לעשות את זה, זה מעניין לנו הצופים בטירוף. בטירוף. והם גם הסבירו, הם אמרו, אנחנו עושים את זה, כי יש עוד חטופים שם, ומגיע להם שהעולם ידע מה אנחנו עברנו שם, ושידעו מה הם עוברים שם. שבונה, זה לא קלישה, כל יום שעובר... זה נצח. הם יחזרו, והלוואי שהם יחזרו, וכשהם יחזרו, ההחלמה תהיה מאוד מאוד קשה. כל יום שעובר, זה הופך את זה להרבה הרבה יותר קשה. יש אבל תופעה אחרת עם חטופים שקצת יותר... מה, חטופים בטיק טוק? כן, חטופים סלבס. הם חוזרים, הם לא חטופים. חטופים סלבס זה... יאללה, מגיע להם שיהיו, מגיע להם. לא, אין לי בעיה. אין לי בעיה. אני אשאל אותך שאלה, את חושבת ש... שיקבלו קמפיינים שיעשו בוכתות. לא, לא, זה לא, אני לא מדבר על הקמפיינים ובוכתות, אני מדבר על זה שפתאום
אביב גפן, מארח עטופה לשיר. מושלם בעיניי. באמת? כן. לא קצת פתטי וניצול ציני של המצב? הקשים לחלום. אוקיי, הקשים לחלום, אז תעשה את זה איתה ביחד, ואת תוציא את זה החוצה לטלוויזיה. אבל זה מה שהיא רוצה, שזה יתפרסם. אז למה זה מצולם עם קליפ ועולם? או שנגיד אתמול, אני שוב, אני לא ראיתי את הפרק של ארץ נהדרת, אבל ראיתי קטעים וראיתי ש... מאיה ואיתי רגב התארחו במונית של זה. נכון. אני חושבת שזה מהמם. אני חושבת שזה גם, כאילו, אני מכירה מהכתבות וזה, אני כאילו מכירה את האופי שלהם, והם כזה צחוקים והם כיפים כאלה, וזה, זה האנשים שהם היו לפני לפחות, אני בטוחה שגם עדיין. וזה כאילו צחוקים וכיף, וכאילו מה, להתארח במונית של ארץ נהדרת זה צחוקים. זה קצת קשה לי, לא, קשה לי לקבל את זה. את יודעת למה? בדיוק אתמול מישהי, אחת מהחטופות אמרה במונית של ארץ נהדרת, שעושים את הסלפי. לא יודע מה אני חושב על הסיפור. אני חושבת שהיא עפה על זה, ואם היא סבבה עם זה, ורוצה כאילו את זה, אז זה שלה וזה סבוטה. מי אמר שהיא רוצה את זה? אני חושבת שהקושי שלך עם זה, זה כביכול, זה בעיה שלך, שהיא תעשה מה שהיא רוצה. ומי השם עם 300 אלף עוקבים? מה דעתך על זה? ברכה, שיהיה לה גם מיליון. אבל מה זה קשור אליה? אבל בא לה את זה. מי אמר שבא לה את זה? כי אם לא היה בא לה את זה, גל, אם לא היה בא לה את זה, היא הייתה יושבת בבית ולא מדברת עם אף אחד ולא מתפרסמת. אבל היא לא מעלה תוכן, פשוט כולם הלכו לעקוב אחריה, כי מישהו אמר לך לעקוב אחריה. אף אחד לא אמר לך לעקוב אחריה, אנשים רוצים. היה, לא נכון, היה איזשהו קמפיין של להיות באינסטגרם שלה. שכל אחד יעשה מה שטוב לו. לדעתי זה לא המקום שלהם, לא כי אני קנה אל המקום שלי, כי הם לא יודעים אם הם מוכנים בכלל לדבר הזה, שיעשו פרוססינג עם עצמם למה שהם עברו, והעולם הזה של המדיה הוא מטורף, לא פחות. לא בא לי שנדון בזה, כי אני עדיין חושבת שהנושא הזה הוא רגיש, ואני חושבת שבאמת אין לנו זכות, כאילו מי שמנו להגיד להם איך הם, זה כמו שאתה יכול להגיד על הילדים שחזרו מהשבי ועושים טיק טוקים ואומרים עברדים, איך זה הולך? שעברדים אדומים, חזרתי מהשבי. כן, לא, היה איזה טרנד כזה. שיעשו מה שטוב להם, הם ילדים והם הם היו רגילים לפני השביעי באוקטובר וגם... לעשות טיק טוק, אז שגם יעשו עכשיו טיק טוק. אוקיי, זה בסדר, וגם שילעקו עכשיו לאח גדול חטוף? תקשיב, בעיניי... זה לא ניצול ציני, מה רק אני חושב שזה ניצול ציני? אבל החיים שלי, מה זה ילעקו? מה, עושים לאנשים... אנחנו בחינו בבית שהם יחזרו, ופתאום הם סלבס? גל, עושים לאנשים... לא יודע, לא עובד לי. עושים לאנשים דברים בניגוד לרצונם. אם עכשיו מישהו שחזר מהשבי ייכנס לאח הגדול, אתה חושב שיחתימו אותו ויקחו אותו בהזיקים בניגוד לרצונו? לא, ברור שלא. וחוץ מזה, אני לא חושבת שפסיכולוג שפוי של תוכנית ריאליטי יאשר דבר כזה. אבל בסדר, יאללה. בוא נתקדם. שרייטינג אולי כן. רותם, אני ואת, אופירה וברקו חדשים. תקשיב, זה מאלף בעיניי. אתה יודע לעשות חיקוי של ברקו? לא. לא, אני אנסה אופירה. אוקיי. מה המשפטים שהיא תמיד אומרת? משהו שלי, שלי. משהו שלי, שלי. יושב עלייך. מה ברקו אומר? הבנתי שהיה שם ביף רציני. רגע, אז מי אתה? מי אתה? רגע, אז מי אתה? לא, אני צריך לראות סברי פה. היה שם ביף רציני, הם אנפולוים, עניינים. לא, תדעת איך היא כפרה. אומי גאד, וגם כאילו, אם כבר מדברים על כאילו גוסיפ וכאילו ערב טוב עם גיא פינס, קרן פלס, מי איידול, מי גודמאדר, מי ספיריט אנמול. ונועם טור, כבר לא? כבר לא. כבר ראיתי מי הוא יוצא? עם הגרושתו של אלי פיניש. של אלי פיניש, ביבי בתחתונים. ביבי בתחתונים. מה את אומרת? נו? ורגע, לא, ואחרון חביב, אנה ומרגי. אנה ומרגי, וואו. מטורף. טוב, יאללה. איך מתמודדים? מה עושים עם כל האינפורמציה הזאת? חבר'ה, הגענו לפינה האהובה עליכם, או שלא. או שלא. הנה, לא, אתה עושה. הנה, אוקיי. מוכנים? שחר, פעם ראשונה שלך תתרגש. והנה שלוש עובדות שלא ידעתם שאתם צריכים לדעת, כי אתם באמת לא צריכים לדעת. אז עובדה מספר אחת. השמות הנפוצים ביותר קשורים למצב מאז תחילת המלחמה הם נובה, בארי, ראי, ניר ועוז. אשכרה. אם היה נולד לך עכשיו בן או בת, איך היית קורא להם? לייזי. די, נו, מה השם שהכי אהבת אהב פה? לא, לא הייתי בוחר מכאן. אולי בארי שם יפה. עוז יפה. עוז אני מכיר מלא כבר. אוקיי, עובדה מספר שתיים. אז הרבה אלו בעצם בזמן האחרון חששות מאפליקציה טיק טוק שהיא תומכת בתכנים פרו-פלסטינים. אז טיק טוק הסבירו שבעצם האשטג Stand with Israel, למשל בארצות הברית, הוא הרבה הרבה יותר פופולרי ב-68% מנגיד Free Palestine. אז שתדעו שארצות הברית כאילו לא רק ההנהגה, גם האומה ממש איתנו, וגם
שתדעו שזה פשוט בא לידי ביטוי בזה שפשוט פרי פלסטיין הוא אשטג הרבה הרבה יותר ישן, ובגלל זה יש בו הרבה הרבה יותר תכנים והרבה הרבה יותר צפיות. Stand with Israel זה אשטג שהוא יחסית חדש יותר. אז לגבי זה, ועובדה מספר 3, שתקריא לנו אותה, זה באדיבות חברתנו היקרה, טרווה לירי. טרווה לירי, חברים, אם אתם בקטע של חול, אז הנה רשימת היעדים שעדיין בעד ישראל עדיין, ואפשר להרגיש בהם מוגנים. פראג בצ'כיה, וינה באוסטריה, ברלין בגרמניה, בודפסט בהונגריה, יש עוד יעדים שיש להם אווירה נעימה, אבל לא נתקלו באנטישמיות, שזה למשל רומא, ליסבון, מדריד, קופנהגן ופריז. אז אם אתם שוקלים, סעו לשם. תשמעו, יכול להיות שיהיה לכם אנטישמיות ביעדים האלה, אבל כאילו, ממה שאנשים מספרים שמיום מתחילת המלחמה, לירי טוענת שבסדר שם. יאללה, נעבור לשאול בליינד. יאללה. אתה מתחיל? נעשה שאלה, שאלה, שאלה? כן, אבל אנחנו עונים מהר. טוב, יאללה, יאללה. רותם, מה הכי מפחיד אותך בתקופה הזאת, בהתחלה שלה, באמצע ובעכשיו? יו, אתה כאילו אומר לי, תעני מהר, ואז אתה שואל את השאלה הכי מורכבת בעולם. מה, תשאל שוב? מה קורה, ביבי? אני לא הבנתי בכלל, מה השאלה, נו? מה הכי מפחיד אותך בתקופה הזאת, בתחילת התקופה, באמצע שלה ועכשיו? אוקיי, בתחילת התקופה זה היה זה שאני לא יודעת מה קורה עם אלעד. באמצע התקופה זה שאני מפחדת לחזור ללימודים, ואני לא יודעת מה קורה עם אלעד, ואני מפחדת על חייו, ועכשיו אני גם מפחדת מזה שחזרתי ללימודים, ואני מפחדת על זה בסימן תקופה. תודה לרותם ויינשטוק. טוב, אם אני מסתכל, יאללה, אחד אחד, גו. אוקיי, בכנות. אתה מרגיש את המלחמה ביום יום? כי כאילו זה לא פיזית אצלך בבית, וכאילו אתה לא... כאילו לא היה מילואים, לא היה זה, כאילו אתה מרגיש את הפיזית המלחמה שלך בבית. בזכות הגיבורים שלנו ואנשים ששומרים עלינו, אנחנו לא מרגישים את זה בפנים, באשדוד למשל, וזה משחרר, וזה תודה לכם על זה, אתם ממש נותנים לנו את היכולת לחיות. אוקיי, מהמם. טוב, רותם, אם אני אומר לך מחר שאני מסתדרך לעבור לאירופה, לאן שהוא לוקחת? לעבור, לגור, זהו. לפני השבילה עשירים ממש רציתי לונדון, עכשיו כאילו לא יודעת, לא... כן או לא? לא, כרגע לא. ציונית, פטריוטית, התחברתי. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת. המלחמה עשתה לך ולמי טוב, אתם עברתם לגור ביחד ממש שנייה לפני המלחמה. את צודקת, היא עשתה בהתחלה, התחלנו טוב, ואז המלחמה הגיעה, ואז הסיר לחץ של להיות ביחד כל הזמן בבית. סתם, אפילו, את יודעת מה, אפילו אין לנו ריבים, זה סתם דברים שכאילו לא מדברים עליהם, מוצפים, או מצבי רוח משתנים, ופחות עובד, אבל התגברנו על זה, ומה זה, טסנו משם, אנחנו במקום מדהים, באמת בזוגות. חמסה. רותם, יש לך משאלה אחת שאני יכול להגשים לך בתור גל דג זהבי, אוקיי? מה היית מבקשת? עכשיו, שאלעד עכשיו יחזור הביתה. וואו, ממש מאוהבת קשות, יפה. רותם, סיימי. היית רוצה להיות כרגע במילואי? כן, בתור שכמיסט... לחלק יפקפים ככה. כן, ולהכיל את העורף. וואו, אני מדמיין את עצמי דוחף אנשים טעמי לתוך הפה ככה בכוח. כנס, יא בן אלה. כן, סליחה, זה הפצ'י שלי. טוב, יאללה, שאלונת אחרונונת. נו, יש לך עוד שאלה? לא, אתה. זהו, אני סיימתי כפה. סיימת? כן, אנחנו סיימנו את הפרק. סיימנו. וואו, איזה כיף. טוב, אז לעת סיום אנחנו נגיד תודה גדולה ליושבים בקונטרול, לגל ולשחר. על התפעול ועל ההפקה. ולקרן שץ אהבה שלנו. מובילו לי קושקוש. קרן אור שץ אהבה שלנו, שנתנה לנו המון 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 לפודקאסט הזה. ואנחנו מאחלים לך בהצלחה בדרכך החדשה. ונכתוב לך מכתב המלצה. מבטיחים. טוב, אז חבר'ה, תודה שהזנתם. אנחנו מקווים להם עם שקטים יותר, שכל החטופים והחיילים יחזרו הביתה. במהרה. מחכים לכם בכל הפלטפורמות. תשתפו אותנו, תזכירו לנו שאתם אוהבים אותנו, כי אנחנו קצת לא בטוחים שאתם עדיין שם. נכון. פילו כזה מקליטים, 4 צפיות. חרדה. פורשים, לא? לא, לא, לא. מרגיש לי שהולך להיות על הפרק הזה אייפ של כאילו הפרק הראשון. וואי, חדור. נכון, יש וייבים. הלוואי. ואז הם יעבירו את זה לחברים, ואז כזה... כן, טוב, יאללה, ביי. באינסטגרם, בפייסבוק, בוואטסאפ, באינסטגרם. עוד יותר. לא עושים משהו מצחיק בסוף, רותם, את שכחת את החוקים. עוד יותר. יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.